בכבוד. רגע, אתה רוצה להקדים קודם? הקובעים מזוזה, שלום עליכם. אנחנו עכשיו, האורח שלי, רבי דותן ארד מארץ ישראל, הוא קובע לנו מזוזה. בכבוד רבי דותן. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכיסא מצוותיו הציוונו לקרוע מזוזה. אמן. זה קבענו את המזוזה לפי הספרדים ישר, אצל האשכנזים לא יודעים לעשות דברים ישר, עושים עקום. אז המזוזה היא באלכסון, כדי לצאת ידי חובה בין שתי השיטות. כן, יש שתי שיטות בגמרא, נכון? יש אומרים שצריך ככה. שיטות ראשונים, כן, אם ישר או... ככה, ובאשכנזים אומרים אנחנו נעשה באמצע. ספרדים לקחו צד טוב, זה גם שיטה. מזל טוב, שחיינו. מברכים שחיינו, לא. אפשר לברך. כן? ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שחיינו וגאונו וקיימנו לזמן הזה. אמן. בכבוד.